במידה ואיכשהו אתם עדיין לא יודעים את זה, ב-5-6 ליוני הולך להיות פסטיבל הוויגן פסט. ואם איכשהו עדיין לא ברור לכם שאתם שם, הכנו עבורכם 5 סיבות למה אסור לכם לפספס את האירוע הזה. סיבה מספר 1, לא נעשה אירוע כזה ענק. מאז המפץ הגדול, היווצרות החיים על כדור הארץ, עליית בני האדם לשלטון, המהפכה התעשייתית והמצאת המנוח גבעונות בשנת 1951, לא נעשה אירוע כזה גדול והוא קורה כאן בישראל. 2. במשך יומיים, מתחם שרונה הולך להיות גן עדן קולינרי. אוכל בריא, אוכל מהיר, מאפים, מתוקים, תבשילים, אוכל כשר, המבורגרים, פיצות, גבינות טבעוניות לקראת שבועות ודוכני מסעדות. זה כאילו לקחו את המסעדות הכי טובות בארץ ושילבו אותם בתוך אירוע אחד. סיבה שלישית, אין סיכוי שישעמם לכם. לשוקרוליקים עשינו 100 דוכנים, לבשנים עשינו מתחם בישול, למשכילים מתחם הרצאות, לרוחניקים מתחם הוליסטי, לבליינים עשינו מתחם הופעות, לילדים בנינו מתחם ילדים, ולהורים שצריכים קצת מנוחה מהילדים בנינו מתחם ילדים. ולא, אתם לא צריכים להיות טבעונים, רק האלה שאוהבים אירועים חינם. מה שמוביל אותי לנקודה הבאה, דבר 4, כניסה חופשית. לא רוצים את הכסף שלכם, בואו עלינו. סיבה מספר 5 ואולי החשובה ביותר, זו ההזדמנות להראות שטבעונות זה עולם מלא בצבע, שפע, קהילה מדהימה, שגם אנחנו יכולים ליהנות. 5-6 ליוני, מתחם שרונה, צ'או.